בצהרי 6 באוקטובר 1973, יום שבת, בעיצומו של יום הכיפורים, פרצו באחת כוחות הצבא של שתי המדינות הערביות הגדולות, מצרים וסוריה, אל מעבר לקווי הפסקת האש, לאורך תעלת סואץ שבסיני ולאורך הקו ברמת הגולן, במטרה לשחרר את השטחים אשר נכבשו על ידי צה"ל במלחמת ששת הימים. מפקד חיל האוויר דאז, האלוף בני פלד, קרא למלחמה. זרוע המחצה הארוכה של צה"ל שוב שלוחה לאוויר. חיל האוויר ממריא לקרב. חיל האוויר נוסק כולו לסכל תוקפנות האויב, להדבירו ולהשמידו ולנצץ לרסיסים חלומותיו לשבירת גבולנו. לחיל האוויר הוגדרו 3 משימות מרכזיות במלחמה. בראש ובראשונה, להגן על שמי המדינה מפני התקפת מטוסי אויב על ריכוזי אוכלוסייה. השנייה, השגת עליונות אווירית מעל שטח הלחימה. המשימה השלישית, השמדת סוללות טילי קרקע אוויר המגינות על הכוחות המסתערים של האויב ועל בסיסיו. במשך הלילה שבין 6 ל-7 באוקטובר נאלץ מפקד חיל האוויר לזנוח את התוכניות המקוריות שתוכננו, כמו תקיפת מערך הטילים הסורי ברמת הגולן ופגיעה בגשרי הצליחה בתעלת סואץ, ולהתרכז בסיוע לבלימת טורי השריון העצומים אשר נערו בשתי החזיתות אל עומק שטחה של ישראל. סכנת חורבן הבית השלישי הייתה הגדרתו של שר הביטחון דאז, משה דיין. 60 גיחות הוציא חיל האוויר לתקיפת טורי השריון, ובו בזמן תקיפת גשרים שנמתחו בלילה על פני תעלת סואץ. בשל העובדה שחיל האוויר עדיין לא טיפל בסוללות הטילים, נפגעים בשתי החזיתות מטוסים רבים. חלקם מצליחים לחזור פגועים לנחיתה, חלקם ננטשים, והטייסים, אם מתאפשר, מחולצים על ידי מסוקים, ואחרים נופלים בשבי או נהרגים. עם הסיוע המסיבי לכוחות הקרקע, יוצאים מטוסי חיל האוויר לראשונה במלחמה זו לתקוף את שדות התעופה במצרים. טייסות המסוקים תרמו אף הן מעבר ליכולתן. המסוקים הכבדים ביצעו בשלבים הראשונים של המלחמה תובלות של יחידות מיוחדות וכוחות תגבור על מעבר לקווים. בדרכם חזרה נחתו באזורי הקרבות ופינו פצועים ראשונים שהגיעו לנקודות האיסוף בשטח והמריאו לנקודות האיסוף הפיקודיות ברפידים ובמחניים. חלקם של צוותי הקרקע בתפעול, בהכנה, בחימוש ובתיקון מטוסי החיל היה מכריע בחשיבותו. צוותים אלה עשו לילות כימים בהוצאת גיחות, ובמיוחד בטיפול במטוסים הפגועים הרבים אשר נחתו במצב קשה על מסלולי הבסיסים, והשמשתם הייתה חיונית להכרעת המלחמה. יחידות הנ"מ אף הן פזורות היו בשתי החזיתות. גם ליחידות הבקרה של חיל האוויר הייתה המלחמה קשה במיוחד. הגיחות הרבות של המטוסים משני הצדדים חייבו את הבקרים להיצמד יום וליל אל המקם ולהנחות את המטוסים הרבים ליעדיהם. ביום השני למלחמה מאבדים הסורים את המומנטום. כעת מפנה חיל האוויר את עיקר המאמץ לשלושה תחומים. הראשון, תקיפת שדות תעופה בעומק סוריה. השני, תקיפת סוללות הטילים הנייחות באזור פורט סעיד. השלישי, המשך תקיפות על ריכוזי שריון והגנה על מדינת ישראל והכוחות הפרוסים בה מפני תקיפות מטוסי אויב. טילי פרוג שנורו מסוריה פגעו בשיכון המשפחות שבבסיס רמת דוד וגרמו נזקים בנפש וברכוש. למחרת, מטוסינו מפתיעים את הסורים כאשר נוחתות ההפצצות הראשונות על גג בניין המטכ"ל בלב העיר דמשק ובניין מפקדת חיל האוויר הסורי, אשר במרתפו שבויים באותה שעה 5 טייסי חיל האוויר. הם אינם נפגעים. ביום 10 באוקטובר חיל האוויר תוקף את בתי הזיקוק בחומס שבסוריה, תחנת הכוח בקטינה שבסוריה ומצבור דלק שלידה ואף נמל תעופה. כל מטוסינו חוזרים. ב-12 באוקטובר התרחש מהפך עיקרי, כניסתם של כוחות עיראקים למערכה. חטיבות שריון עיראקיות נכנסות לקו האש במרכז רמת הגולן וטייסות אייט מוזעקות לפגוע בהם. ארצות הברית מציעה הפסקת אש מיידית והקפאת המצב הצבאי. הצעה זו נדחית על ידי נשיא מצרים אנואר הסאדאת. מהלך הדחייה משכנע את משרד החוץ האמריקני להתיר את הפעלת הרכבת האווירית המסיבית לישראל להשלמת חוסר החימוש והנשק. מטוסי גלקסי והרקולס ישראלים מעבירים אספקה דחופה מבסיסים של צבא ארצות הברית שבאירופה. חיל האוויר, שאיבד עד כה כ-80 מטוסי קרב, קלט לשורותיו מטוסי אייד וקורנס מיחידות הצי השישי וחיל האוויר האמריקני. אלה עברו שינויים קלים, נצבעו בצבעי חיל האוויר ויצאו לשדה הקרב. 19 באוקטובר הוא היום הראשון מאז תחילת המלחמה שבו לא נפגע אף מטוס עם מטוסי חיל האוויר. מהפתעת הפתיחה ובתנאים גרועים לכוחותינו חלה תפנית למצב שבו מאוימת דמשק. כוחות צה"ל מתקדמים בתוך שטח מצרים, חיל האוויר בשליטה מלאה הן ברמת הגולן והן בחזית הדרום,
על אף שסוללות הטילים וטילי הכתף מאיימות על מטוסינו. ב-21 באוקטובר נערך צהל לחיבוש החרמון ולשחרורו מידי הסורים, אשר החזיקו בו מן היום הראשון לפרוץ המלחמה. בקרבות האוויר שהתנהלו באזור זה במשך יומיים, הופלו 27 מטוסי קרב ומסוקים סוריים. מטוס קורנס, מטייסת האחת, נפגע והצוות נוטש. הטייס נופל בשבי והנווט נהרג. גם מטוס אייט, מטייסת העמק, מתרסק על מורדות החרמון בתקיפה וטייסו נהרג. המעצמות ובעיקר הסובייטים מכנסים בשעות הערב את מועצת הביטחון ומחליטים על הפסקת אש בכל הגזרות החל מהשעה 12 בלילה של 22 באוקטובר. מועצת הביטחון מתכנסת שוב ומחליטה פעם נוספת על הפסקת אש מלאה בשתי החזיתות בשעה 7 בבוקר 24 באוקטובר. הפסקת האש נכנסת לתוקפה, ורק באזור הארמיה השלישית ממשיכים להילחם בשל ניסיונם של המצרים לנתץ את הכיתור שהטילו עליהם כוחותינו. שליטה מוחלטת באוויר למטוסינו, ובקרבות אוויר מפילים את מטוסי מיג מצריים. ב-26 באוקטובר שקטה הארץ, ומלחמת יום הכיפורים הגיעה לסיומה. מפקד חיל האוויר סיכם אז: ב-18 ימי מלחמה עקשנית של טייסינו, השגנו עליונות אווירית על ידי ניתות סוללות טילי הנונמם ועל ידי הכרעת טייסי האויב באוויר, בעוד חיל האוויר רושם לזכותו פרק יחיד במינו בתולדותיו. השמדנו למעלה מ-500 מטוסי אויב בקרבות אוויר-אוויר על הקרקע ובידי כוחות הנונמם. חיל האוויר נלחם כתף אל כתף עם כוחות היבשה, בהגישו סיוע מתמיד בכל ימי המלחמה, בתקיפה, תובלה, סיור וקישור. השמחה על הישגי החיל מהולה בתוגה וביגון על לוחמנו גיבורנו שנפלו במערכה. כואבים אנו את כאבן של משפחות הנופלים שזכרם יחקק לעד בזכרה של משפחת חיל האוויר. כל שנה בקש לו יהיה